ועכשיו להתבטאויות שאנחנו שומעים בתקופה האחרונה. כיצד הן משפיעות, ההתבטאויות האלה, של שרים מימין ושל אומנים משמאל, ושל כל מי שרוצה להיכנס לתוך המדמנה הסוערת הזו? כיצד ההתבטאויות האלה משפיעות על המציאות שבה אנחנו חיים? דוקטור צבירה גרבלסקי-ליצמן נמצאת כאן איתנו. שלום, צבירה. שלום רב. אז תשמעי, מלחמה ממש, נכון? זה מייצר מלחמה, מה שאנחנו שומעים. זה מייצר מלחמה, זה דימויים, סטריאוטיפים, שמקצינים את הקונפליקט. אחד הדברים הראשונים שמקצינים קונפליקט, זה שאנחנו לוקחים ומפזרים את העם לשתי קצוות, שזה אנחנו לעומת הם, האינגרופ לעומת האוטגרופ, דימויים שהם חיים, דימויים קונקרטיים, שאפשר מאוד לדמיין אותם במציאות, הם נחרטים בתודעה האישית והלאומית שלנו, בהמות, אוכלות עשב, חיות שיוצאים נאומת, הישן וה... שעשרות שנים, ועדיין זה ממש טבוע בזיכרון הלאומי. זה דברים שנחרטים בזיכרון, וגם, כמו שאנחנו נראה, משתמשים בהם שימוש מניפולטיבי כדי להעצים את הקונפליקט. להעצים ולשפוך עוד דלק על השיח. דלק כדי לייצר זהות בתוך המחנה שלנו. זה מייצר דמיון. בוא נהיה מקבץ קטן קודם, ואז נמשיך על המחנות. שנוצרו, הנה. מנשקי הקמאות, עובדי האלילים, והמשתחווים ומשתתחים על קברי קדושים, רק קומץ. רק ביבי, תתן לי רק ביבי! אז איך הוא מצליח לשכנע אותם? אם אתם משוכנעים לשכנע, הוא אומר להם ערבים, והם יוצאים מאחורים. תארי לך, גברת רגב, את עולמנו, עולמך, שוקט. ללא ספר, ללא מוזיקה, ללא פואמה, עולם שאין מפריע בו, אין מפריע ללאום לחגוג 30 מנדטים שאחריהם צועד עדר של בהמות מלחכות קש וגבב. כן. דימויים מאוד חזקים. ככה מייצרים סטריאוטיפ. הרעיון של סטריאוטיפ זה שאתה לוקח קבוצה מאוד מאוד גדולה של אנשים ושם אותם תחת מטריה אחת. יש משהו בשיח הפוליטי שהוא חריף יותר מ... כלומר, יש דברים שאנחנו קופצים אליה... תמיד שנאמרים, נגיד, אמרת בהמות, כן, חיות למשל. חיות. דימוי שלך. הדימוי הסטריאוטיפי עובד על ויז'ואל מאוד חזק. שכשאני אומרת לך את זה, זה מיד אתה רואה, אתה מקבל את התמונה אצלך בראש. ואתה נעלב. והתמונה הזאת נצרבת. כן. והיא נצרבת חזק בתודעה, כי היא פורטת על מיתרים מאוד מאוד. עובדי לילים מבחינת... אנשים שהם יהודים, שהם תומכים בדת מונותאיסטית, זה בשבילם כללה מאוד דרמטית. כן. וזה בדיוק מה שתמיד היה, אנחנו לעומת הם. הם עובדי האלילים, אנחנו משהו אחר. להגיד עלינו עובדי אלילים, זה משהו שנוגע בנימים לאומיים, תודעתיים מאוד מאוד עמוקים, שמייצרים פגיעה באגו. אבל אני רוצה לשאול אותך משהו אחר. האם יש בהשוואה, כמובן אני מנסה להשוות את זה, לעולם אחר, מחוץ לארץ, האם אנחנו שונים בשיח הפוליטי כאן אצלנו בהשוואה להם, נגיד, מדינות מערביות דמוקרטיות אחרות? קשה לזה... יותר מוקצנים, יותר חריפים, כי בארצות הברית למשל קראו בזמנו לאובמה נאצי, כן, שהוא ניסה להעביר את, כן, חוק הבריאות. אנחנו רואים את זה בכל העולם, אנחנו גם רואים את זה לא רק בשיח הפוליטי, אנחנו גם רואים את זה בשיח התקשורתי, ובשיח גם של קונפליקטים בינלאומיים, לא רק תוך לאומיים ותוך, כן, חברתיים, אנחנו רואים את זה גם בשיח בינלאומי, כדי לייצר תחושה של אנחנו לעומת הם. זאת אומרת, יש פה משהו, כלומר, יש פה איזשהו תת מודע שפועל חזק מאוד ואומר, תתקפצו פה מאחוריי, לא משנה איזה יצא ימין או שמאל, ואני אשתמש בביטויים חזקים. אגב, הנה התגובה מימין של מירי רגב, שהאישה שהביא לנו את הסרטן בזמנו, ועכשיו הנה ביטויים אחרים, הנה הדברים. לגמרי. אדון קוטלר, האם 61 חברי הכנסת היושבים כאן הם בהמות גסות או דקות בעיניך? האם עשרות האומנים שמחאו כף לך ולעולם הדימויים שלך סבורים כמוך כי מיליון איש הם לא יותר מאשר אוכלי עשב וקש? אין ספק שהיא מבינה את הכוח הפוליטי, החברתי של הדימויים האלה, את ה... תודה. היא שמה מגפון לדבר הזה, נכון? שמירי רגב חוזרת על דוכן הכנסת, על הדברים שאמר עודד קוטלר, היא בעצם מטביעה אותם יותר חזק בתוך התודעה של המחנה שלה. אני מסכימה שהביטוי של מגפון זה הביטוי הכי מדויק, ובאופן פרדוקסלי, האמרות האלה, במקום להחליש את האחר, הן מחזקות אותו. הן יוצרות תחושה מאוד מאוד חזקה,
של התגברות הזהות הפוליטית, כן. התגברות הזהות החברתית, התגברות הזהות הלאומית. ואנחנו כולנו ביחד באותו הסיפור. ודווקא ההחדה כן. של במקום הקטנת הקונפליקט. אז באופן פרדוקסלי, האפקט של האמרות האלה הוא אפקט של בומרנג. אז מלחמה. אנחנו במלחמה. דוקטור צבי רגלבסקי ליכטמן, אני מאוד מודה לך, גברתי.